שלום וברכה לכם, לוחמי צבא ההגנה לישראל, חיילי צה"ל באשר אתם שם, בכל מקום שהוא. אני מבקש שתחשבו רגע. אנחנו עם לוחם, עם של לוחמים. עוד לפני שהיינו עם, כבר היינו לוחמים. למה? כי לפני שמשון הגיבור, לפני גדעון הגיבור, לפני דוד מלך ישראל הלוחם הגדול, לפני כל אלה, אבי האומה. תחשבו על זה, עלה בדעתי היום, אברהם אבינו, באים אליו, הוא כבר לא בחור צעיר, הוא בסביבות 100 פלוס, הוא יושב בחברון בקריית ארבע, ויבוא הפליט ויגיד לאברהם העברי כי נשבע אחיו, שלוט אחיינו נפל בשבי בידי כדרלעומר. כדרלעומר זה 4 מלכים שניצחו 5, 4 מלכים הגדולים ששלטו אז בעולם שהיה. והוא לא מחכה רגע, ולא מהסס, ולא משא ומתן, ולא דחיות, ולא דיבורים, וירק את חניכיו, מזרז אותם, ירידי ביתו 318 איש. שמעתם צבא כזה? יש גרסה בכלל שזה היה רק איש אחד, אליעזר, שהגימטריה שלו זה 318. הוא מזרז את אליעזר או את 318 הלוחמים, מקריית ארבע עד דן, אשר משמאל לדמשק, לעבור את כל אזור הירדן, מדרום לצפון, ולהגיע לגליל העליון, ולהגיע אל האדמה, מה שהיום נקרא סוריה, להילחם מול 4 מלכים, כדרלעומר ושלושת מרעיו, להציל את כל שבויי סדום ועמורה, אדמה וצבויים בבלה, לחזור עם לוט המשוחרר אל מלך סדום, והוא עוד אומר לו, תן לי הנפש והרכוש כך לך, ואברהם אומר, אם איכות ואצרוך נעל, ואם אקח מכל אשר לך, ולא תאמר אני העשרתי את אברהם, אני נלחמתי בשביל מטרה, בשביל להציל את האחיין שלי, בשביל להציל אותו ממוות, בשביל לפדות אותו משבי, ולא רוצה שום גמול ושום תשלום, שום דבר. מאז אברהם אבינו, עד היום הזה, אנחנו לוחמים. מדינה לא כל כך זקנה, 70 שנה, כמה? קצת יותר, מאז מלחמת השחרור, ומלחמת 6 הימים, ובאמצע מלחמת מבצע קדש, ומלחמת העצמאות שעברנו, ואז הגענו למלחמת יום הכיפורים, גם כן ביום כיפור פרצה, לפני 50 שנה, וכל פעולות התגמול שבאמצע, וכל זה, וידכם על העליונה. תסתכלו, אני מדבר אליכם, אחיי, אחיותיי, לוחמי צבא הגנה לישראל. תמיד היינו המיעוט, הם היו הרוב. פעם נלחמנו נגד 7 מדינות ערב במלחמת השחרור, ופעם נגד 2 מדינות במלחמת יום כיפור, ופעם נגד 3 מדינות במלחמת 6 הימים, כשירדן הצטרפה למצרים וסוריה. וניצחנו את כל המערכות האלה. וסיימנו תמיד כשידנו על העליונה, עם קורבנות, במחיר שכל אחד ואחד הוא מחיר כבד מנשוא בשבילנו. אבל עשינו את זה, כי זו הייתה המטרה להציל את עם ישראל, להציל אותו ולגבור על כל אויביו ומשנאיו. ועשינו את זאת אז, ונעשה זאת גם עכשיו. אנחנו הוכחנו מימות אברהם אבינו, כי ידנו על העליונה, יש לנו בורא עולם, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. והוא שומר עלינו, והוא ישמור עלינו, וזוהי הברכה שאני מעניק לכם מקרב ליבי. כי הברכה לכם היא ברכה גם לי. אני תושב הארץ הזאת. באתי הנה כילד עוד לפני שקמה המדינה. ומאז ועד היום הזה, אני מתפלל תמיד לניצחונותינו, לידנו שתהיה על העליונה, ובורא עולם, הוא ינחיל לנו את הניצחון המהיר והחזק, הבולט והבוטה על כל שונאינו, כי לא ינום ולא ישן שומר ישראל.